ערב טוב חולון. ערב טוב קהל קדוש. בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. שהקדוש ברוך הוא יברך את כל המשפחה הקדושה כאן, בכל הברכות שבתורה כולה, ובכל מילי דמיטב, אמן ואמן. אני רואה פה ברוך השם הרבה מפלסים שם, שם זה נראה יציאה כזה כבוד, ופה זה היציאה המזרחי, שתבח שמולד. אז ברוך השם ככה, גם נשים וגם גברים, זה שיעור לכולנו, זה שיעור שהוא מאוד חשוב לנו, שיעור שאני חושב שכל אדם רחוק שישמע את זה, כל אדם קרוב שישמע את זה, הוא יבין שהוא צריך את זה, שאי אפשר בלי זה, שבעצם זה הפנים שלנו, זה אנחנו. חתם סופר אומר, פני האדם זה פני האדם. זאת אומרת, פני האדם זה הפנים של האדם. מה שאתה מראה פנים, זה מה שיש לך בפנים. מה שאתה מראה לאחרים, זה בעצם מה שהם מרגישים בפנים. אם תחייך לו, הוא ירגיש מבסוט מזה. אם תעשה לו פרצוף כועס, הוא ייפגע מזה. הבעות הפנים של האדם, הפנים של האדם, זה הבפנים שלך ושל מי שעומד מולך. אומר החתם סופר, ומפה לומדים מוסר גדול, שפני האדם הם פני האדם. שהפנים שלך זה מה שאתה עובר, זה מה שיש בתוכך. שבזמן שאדם כועס, נפשו בוערת. ובזמן שאדם מחייך, נפשו שמחה. ובזמן שאדם מאיר פנים, מאירה לו הנשמה. שאתה מאיר לאנשים אחרים פנים, ואתה עושה להם פרצוף של נחמד, של חמוד, של מתוק, של בסדר, של מבין, של אוהב, של אכפתי. אז אתה נותן לבן אדם שעומד מולך להבין שיש עם מי לדבר פה. יש בן אדם מולי. אבל כשמדברים איתך ואתה עושה עם הפנים שלך, טוב, הקשבתי, הבנתי. כן, זהו. אתה מזלזל בו. מה זה מראה? שהפנים המזלזלות שלך מראים שאתה, יש לך גבות הנפש והלב. אתה מרגיש שהוא כלום שמדבר איתך. אומר, ועל כן, אומר החתם סופר, על כן אפשר לדעת, על פי הבעת הפנים היש בפנים האדם. אולי זה נשמע כזה פשוט, פני הפנים, פני הפנים. אבל זה לא פשוט בכלל. אתה לפעמים עומד מול אנשים ואתה לא יודע מה יש בפנים. אתה לא יודע מה יש לו בפנים בגוף, אתה לא יודע מה יש לו בלב. אתה לא יודע מה יש לו בנשמה שלו. אתה לא יודע מה יש לו בנפש, אתה לא יודע מה עובר. אומר, אתה מסופר, אתה רוצה לדעת מה עובר, תסתכל על הפנים שלו. הפנים שלו ימחרו אותו. דבר איתו על דברים שטותיים, דבר שטויות. אם הוא יצחק עליך, סימן שהוא הוא אדם שמזלזל בנפש שלו. הוא אחד שמזלזל בכולם. אם הוא יקשיב לך, סימן שהוא מעריך בני אדם, סימן שיש לו אוזן קשבת. לפעמים אומרים לי אנשים, מה, אני ישבתי איתו, הייתי איתו בשידוכים, והייתי איתו, אני רב, אני לא יודעת וזה, אמרתי לה, ניסית אותו? ניסית לראות את הבעות פנים שלו? ניסית לראות ממה הוא מחייך, איך הוא מתנהג, איך הוא מגיב? ניסית לראות? אומרת לי, לא, תסתכלי, תראי איך הוא מגיב. תגידי סתם דבר שטותי, תראי את הבעת פנים שלו. תעשי משהו שיעצבן אותו, תראי שהוא מתעצבן איך הוא מגיב. כי אדם שמכועס, כל מיני גיהנום שולטים בו. הנה, היום, אתמול, כמעט כל יום אתה מוצא זוגות רוצחים אחד את השני. רוצח אותה, מתאבד, הוא רוצה זה, מתאבד, כל יום זוגות מתים. למה? אם היא הייתה מלכתחילה יודעת לזהות את הפנים שלו, והייתה יודעת שלפי הפנים שלו יודעים מה בפנים שלו, היא לא הייתה מגיעה ליום שהוא דוקר אותה ודוקר את עצמו. אומר לי, בן אדם, שמע, הרב, אני לא יכול לחיות עם אישה כעסנית, אני נפגע, אני צועקים עליי, אני נפגע. יש לי שריטות, אני מגיל קטן, אמא שלי הייתה מכה אותי וכועסת ומרביצה לי וכועסת וצועקת עליי. מגיל קטן, אמא שלי הייתה משוגעת. אני שצועקים עליי, אני ישר, אני יכול לזרוק את עצמי מקומה 45, אני יכול לזרוק את עצמי. איך אני די עם הכעסנית? אומר החתם סופר, תגרום לה לכעוס. ואז תראה בכעס שיחסת אותה איך היא מגיבה.
היא מגיבה בכעס, היא מסוכנת לך. למה? כי הפנים שלה מוכרות את הבפנים שלה. לפעמים אתה מסתכל על בן אדם, אתה רואה אותו עם כיפה על הראש. אתה יודע שזה לא כיפה רק בשביל שיעור תורה, זה כיפה בקבוע שלו, זה כיפה על הראש. והוא כל הזמן מחייך. כל הזמן נותן לך חיוך. איך שלאיפה שלא תהיה הוא מחייך לך. ותמיד אומר לך, אתה צריך איזה עזרה, צריך משהו, אני אוהב אותך, אתה זה, תהיה כיפה. נעים לשבת לידו? כיף להיות ליד אחד כזה, לא משנה, עכשיו כיפה, בלי כיפה. ומה הרושם שלך על אחד כזה, שמה הוא? וואלה, הנה אנשים עם כיפה, אנשים טובים, נכון? אנשים טובים. אבל תלך עכשיו, תשב לידם עם כיפה, וכל הזמן הוא מברוס. ככה, כל הזמן הפרצוף שלו ככה. מה, איך אתה אומר? אני יודע, עוד יום, עוד יום. מה הוא מראה לך על הפנים שלו, שמה הוא? הבפנים שלו רקוב, נכון? אז מה אתה אומר לעצמך? וואלה, לא שווה להיות דתי. למה? להיות דתי רקוב, מי צריך דת? תן לי, אני יודע. אומר אחדם סובר, על פי פניו, כך משמעות, נפש, מה, הפנים שלו זה המשמעות שלו, זה מישהו בפנים. אומר אחדם סובר, וראוי ליראי שמיים, שיהיו מיראי פנים לקדוש ברוך הוא. יש לך כיפה, תאיר פנים לאנשים. יגיד, תראה איזה פנים טובות יש לו, איזה עיניים טובות יש לו. יש לו גם כיפה על הראש, אתה מקדש את השם. אתה גורם לאנשים מהפנים האלה לקדש את השם. יש לפעמים אנשים לא כל כך יפים, לא ברא אותם השם מושלמים יפים. ואתה שומע, בן אדם אומר לך, אני מאוהב בבן אדם הזה, מה זה אני... אתה שומע אישה אומרת, אני מאוהבת בו, אתה לפעמים אומר, מה כאילו, אני מאוהב, אני מטורפת עליו. כאילו, הוא לא איזה, אני יודע, ברד פיט, אני לא יודע, הוא לא עכשיו איזה, אני יודע מה, איזה, זה, ז'אן קלוד ונדל, לא, לא יודע מה הוא, לא זה, אני יודע מה הוא, מה. אומרת לי, עזוב את הפנים, רבנו, איזה בפנים יש לו. הבפנים שלו, הפנים שלו שהוא לא כועס, רחמן, בוכה, נותן, חייך כל הזמן אבא, כזה, הוא כל הזמן שכואב לי, הוא מלטף אותי, הוא אכפת לו ממני, הוא מרחם, הבפנים שלו יוצאים על הפנים שלו, לכן הפנים שלו לא משנה איך נראות, הן יפות. אומר לך, אתה מסופר, איך שאדם ינהג, כך יהיו נראות פניו, איך שאתה תתנהג ככה הפנים שלך יהיו. אני אומר את זה בשיעורים שלי, איך אתם רואים זוגות הכי יפים גרושים, הכי יפים. היא, הוא הכי יפה בעולם, מה זה יפה? היא מיס יוניברסל, משהו עם משהו יהיה. מיס, מיס. המיס שממיס, את כולם ממיס, וגם את בעלה המיסה. איך? יפה! אומר אחתם סופר, פניה יפות, אך פנימיותה מכוערת. הפנימיות שלה מכוערת. יש את הפנימיות מכוערת. וכשפנימיותה מכוערת, אין אדם יכול להביט על פניה. אי אפשר להביט בה. אי אפשר להסתכל עליה. אתה רואה גבר יפה, בחור יפה, מה זה בחור מרשים? אי אפשר להתאהב בו. אהבה מבט ראשון, אבל גט ובבת שני. עובר, עושה את הפרצוף שלו ככה, מה, יש לו פנים כאלה? אתה מסתכל על הפנים שלו, אתה רואה רוטוויילר. אתה רואה את הפנים שלו, אין בו טיפה, אין בו, לא מבסוט אף פעם. כל הזמן אתה רואה אותו, אתה ככה, מה נשמע, פתאום אתה רואה את היפה הזה, עם פנים מכוערות. אומר למה אתה מסופר? כי הבתוך שלו, הנפש שלו מכוערת. כי המעשים שלו מכוערים. וזכות גדולה היא להאיר פנים לכל אדם ואדם. שהמאיר פנים הופכות להיות פניו כמלאך. הוא מאיר לקדוש ברוך הוא. אני הייתי בשיעור. אתמול היינו בתל אביב. היינו בשיעור בתל אביב, יעלום תאורה, אצלהם בחנות תאורה, דרשנו דרשה על הכרת הטוב. יצאנו משם, יצאתי מהר, החבר'ה שלי באו ברכבים שלהם ככה בנפרד, יצאנו לרחובות, לצדקת אחת, שהשם ישלח לזיווג הגון, אמן, אדווה הצדיקה,
ואני היה לי כמה דקות בדרך, אני אוהב להיכנס תחנת דלק, לקנות משהו לשתות לעצמי, ככה אני מתבייש לשתות אצל אנשים, לא תמיד אתה מרגיש נעים, קניתי, נכנסתי לתחנת דלק, לקנות משהו לשתות. ואני, יש איזו שתייה כזו, שנקראת מי קוקוס, אני אוהב לשתות אותה, אני נכנסתי, קניתי שתי מי קוקוס לעצמי, אני בא לקופה, יושב מישהו ליד הקופאי, אומר לי, אתה מוכר לי. אמרתי לו, חייכתי אליו, הוא אומר לי, אתה מאיפה אתה מוכר לי? אמרתי לו, אני לא יודע מאיפה אני מוכר לך, אני לא יודע מאיפה אני מוכר לך. הוא אומר לי, אתה לא מהזה של השם, של הפה, של השם? אמרתי לו, כן, אולי אני מהשם, של הפה, של השם, פה, של השם. אומר לי, אתה לא, אתה רונן שאול? אמרתי לו, כן, מה, חיבוקים, נשיקות, כפרה עליך, ואיך אתה מחזק אותי, וצלפי, ושמלפי, בתחנת דלק. טוב, עכשיו, בתחנת דלק עומד בחור עם המסכה, בקופה, אז הוא אומר לו, מה, אתה יודע מה? הוא אומר לו, מה זה, מה אני שומע אותך, מה אפשר סלפי, וזה סלפי. היו שם שתי חיילות. הם ראו את כל הסיפור, חיילות, בקבע. הם ראו את כל הסיטואציה הזו, ואתה יודע, ככה לא הבינו, כאילו, מה זה, מה זה אייל גולן, מה זה סלפי, מה זה עומר אדם, מה זה פה סלפי, רבה, איזה חיו, איזה וואו. ראיתי שהם ככה קצת, אתה יודע, לא הכי בעניין של ה... של ה... עמדו ב... לא טוב. עמדו, באו לשלם, אמרתי לקופאי, אני מבקש ממך, היום הוא צופה בלייב הזה גם, הוא אמר, הבטיח לי שהוא יראה את הלייבים, אמרתי, נדבר על זה, אז ככה הוא צופה בזה, ודאי לי. אמרתי לקופאי, אני מבקש ממך את כל השתייה שהם לקחו פה, אני רוצה לשלם. אני, לא, מה פתאום, אמרתי לה, מכילה, זה לא בשבילך, זה ככה, אנחנו, אתם ברוך השם, אני רואה נשקים, אני רואה זה, כנראה שאתם, היה נראה לי כזה מגב, אתם שומרים בגבולות, לא מזמן ראיתם חייל, קיבל אבן בראש, סקן, בן יחיד. מהיחידה שלך? כואב הלב, בן יחיד הלך, קיבל אבן בראש. אז אתה רואה את החיילים האלה שמוסרים נפש, חיילת, חייל, אנחנו נותנים את הדעה שלנו בכל השיעורים. אנחנו יודעים מה צנוע, מה לא צנוע, מה מותר, מה אסור, למה לא, למה כן. אבל כרגע אתה לא בשיעור תורה להסביר לה למה כן ולמה לא, מה צנוע, מה לא צנוע. אתה כרגע בסיטואציה שאתה רואה חיילת עם נשק עליך, אתה רואה שהיא לא מבינה סיטואציה של למה מכבדים בן אדם מסוים, לא שאני ראוי לכבוד. אבל אמרתי לקופאי, אני מבקש ממך, את השתייה שהם לקחו, תשים בחשבון שלי. לא, מה פתאום, לא נעים לי. אמרתי לה, חילה, אני לא... חס שלום, זה לא בשבילך, זה בשביל הקדוש ברוך הוא, זה מה שהוא ציווה אותנו. להיות אוהבים, מכבדים, במיוחד שאתם שומרים בגבולות עם כל הערבים וכל האבנים וכל הסכנות. זה המעט שאני בתור יהודי יכול לעשות לאחות שלי. יהודיה, בכבוד, אתה בלי להרים אפילו את העיניים, לא? מה זה, התביישה וזה לא, קח את האשראי שלי, אני... אמרתי לו, מכילה, תכבד, אני לא אעשה שום סלפי איתך כפרה, אני תיזהר. תכבד, אני משלם לך על הכל. פתאום היא באה אומרת לי, תודה, כבוד הרב, היא מכירה אותי, לא יודעת איזה רעי, לא יודעת. תודה, כבוד הרב, ותודה, באמת, איזה כיף שיש אנשים. היא לא מכירה אותי, היא לא יודעת מי אני. ספק אם פעם היא שמעה שיעור תורה, לא מכיר אותה. מה גרמתי לה אבל? להבין דבר אחד, שלא כל החרדים זה מאה שערים. לא כל החרדים זה אלה ששורפים חיילים וגופות ובובות וזהו. מאיך עשיתי את זה? עם פנים נעימות. עם פנים מחייכות. עם 19 שקל של זוג שתייה, אני יודע 2 ב-17 שהיא קנתה. זהו. היא עכשיו נכנסת לתוך האוטו שלה עם החברה שלה נוסעת, מה היא אומרת? שראית? נגיד, אני לא יודע מי, אבל תכף שהיא הייתה שונאת חרדים. למה? היא רואה את ההתנהגות של החרדים, מושפעת מהתקשורת כל היום. שונאת את העולם החרדי. מה גרמתי לה, בכור? מה גרמתי לה, אילן? מה גרמתי לה? מיקי קליין, מה גרמתי לה? באותו רגע גרמתי לה דבר אחד. להאמין שאני לא עושה פה הצגה, זה מה שהתורה ציוותה אותי. להאיר פנים לכל בני האדם. זה התורה.
ומי שמאיר פנים, מאיר לו הקדוש ברוך הוא פניו. אתה רואה פתאום בן אדם הולך עם הילה, זוהר, למה? הארת פנים. הארת פנים לבני אדם. זה כל התורה. זה כל התורה. תאיר פנים. תאיר פנים לאנשים. תן להם פנים יפות. תן להם חיוך, תן להם מילה טובה. תן להם איזה מילה, תן לו מילה. אומרת הגמרא, גדול המלבין שיניו ממשקה וחלב. אדם בא עכשיו אליך, צמא. תיתן לו כוס חלב, מה יעשה? ישתה. ברוך השם, עכשיו שתה לרוויה. אבל עדיין הוא נשאר רעב. עדיין נשאר עני, מסכן. אבל אם תיתן לו חיוך, שהחיוך גם הוא לבן, החלב לבן, השיניים לבנות. אומרת הגמרא, גדול המלבין שיניו ממשקה וחלב. אם תחזק אותו בשיעור, באיזה משפט יפה, אחי, גם שעכשיו אתה צריך חלב ואתה רעב ואתה צמא, ניתן לך. אבל אני רוצה לשמוע אותך, אני רוצה להסביר לך שמה שאתה עובר זה לטובה וזה וזה. מה גרמת לו? גרמת לו אולי לשתות, או לא לשתות. אבל גם אם הוא שתה, ילך לשירותים, יוציא. ואם לא שתה, יסיק שתייה. אבל מה גרמת לו? שהחוסר שהיה לו בנפש, השלמת לו אותו אימה, הלבנת לו שיניים. שנאמר גדול המלבין שיניו. ממה? ממשקה וחלב. זה כל היהדות, שתדעו לכם, חולון, כל היהדות זה להיות בן אדם. כל היהדות כולה זה תהיה בן אדם. כל היהדות כולה זה תאיר פנים לבני אדם. תן להם חיוך, תן להם מילה טובה, תקשיב להם. למה סבל נקרא סבל? ראיתם פעם אדם מרים מקררים ותנורים? למה הוא נקרא סבל? כי הוא יודע לסבול למען לשרת אחרים. ואומר את הגמרא, אמר רבי צדוק, שכל היודע סבל בני אדם, ידע הקדוש ברוך הוא סבלו שלו. אם אתה יודע לסבול בני אדם, את הסבל שלך אני אקח עליי. אתה מחר אמור לסבול סבל. אתה אמור לעבור ייסורים קשים מאוד. אבל אתה שומע את הייסורים של העם. אתה שומע את הייסורים של הבנים שלי. אתה שומע את הסבל של הבנות שלי. אתה שומע את הסבל של אותם מסכנים שאין להם, חסר להם, פגעו בהם, רמסו אותם, דרכו עליהם, אתה נותן להם אוזן קשבת, אתה נותן להם פנים מהירות. אומר הקדוש ברוך הוא, אתה מנע את הסבל מהעם שלי? היה לך סבלנות איתם? תדע לך שגם איתך יהיה לי סבלנות. גם את הסבל שלך אני לוקח על עצמי. למה אומר רבי צדוק הכהן? אתה ידעת לסבול את העם הזה. אתה ידעת לסבול אותם. משה רבנו כמה שנים היה חי? מחילה מכבודכם? כמה שנים? 120 שנה. שיש לכם יולדת, מה מברכים אתכם? עד איזה גיל? 120. למה משה רבנו חי עד 120? אומר רבי צדוק הכהן, סיבה אחת. העם הזה היה כפוי טובה. העם הזה ראה מן מן השמיים. העם הזה ראה את כל הניסים. ולא הספיק לו, כפר באלוקים. עשה דווקא. שאל שאלות, איפה השם, איפה השם, איפה השם? ואומר את הגמרא, אומר רבי צדוק, אומר רבי צדוק, אומר פשוט. משה רבנו, למרות שהיו כפויי טובה, ולמרות שהתנהגו בחוסר סבלנות, ולמרות שהתנהגו אחרי שראו 40 שנה מן מן השמיים, ואחרי כמה שעות שלו, פתאום טרוניות להשם. מה עשה משה רבנו? הקשיב לסבל שלהם. האזין לכאב שלהם. והביא להם תשובות מספקות. עד כמה שנים הוא חי? עד גיל 120. אומר השם, אתה סבלת אותם? אני אסבול אותך, אה? יא, אני אסבול אותך, כן? אני אתן לך עד 120. אתה תחיה שנים ארוכות. אתה תחייך עד הרגע האחרון שלך. למה אתה סבלת את הצער של האחרים? אתה שמעת את הכאב של האחרים. אתה נתתם להם חיוך שלא היה מי שיחייך להם. כל היהדות זה לחייך. כל היהדות זה לתת טוב, לעשות טוב לאחרים. מילה טובה. לפעמים בא לשיעורים אנשים, אני יודע, זה עוקץ מספר אחד. זה... כל צ'ק שלו זה עפיפון עף באוויר.
אני אומר לו, בוא צדיק שלי, שב, שב לידי, בוא צדיק, אתה, דע לך, אתה, אתה יבוא היום, אתה תחזיר את כל הצ'קים האלה, אתה תחזיר את הכל, ויום אחד יבוא, השם יזרוק עליך שפע מן השמיים, אתה, אתה תחסל כל הפשעים שלך עם השפע שיהיה לך. אומר לי, הרב, אתה מאמין בזה? מה זה מאמין? אני אומר לך, תראה איזה פנים יפות יש לך, יש לך פנים של מלאך. עוברים כמה שנים, הבן אדם הזה, ברוך השם, לא שמה שאמרתי לו זה נבואה. לא שאני ידעתי מה אמרתי, אני לא יודע מה יהיה בעוד שנייה. אבל דבר אחד, אני יודע מה כתוב. הערתי לו פנים, האמנתי בו, נתתי לו אוזן קשבת, קראתי לו בשמות של אהבה, צדיק שלי, אהוב שלי. נתתי לו הרגשה, יש מי שמאמין בך, אני מאמין בך. כמה בחורות באות אליי, מסכנות, מה הם עברו? מה, כל הגוף שלה, לא יודע אם יש לה, לא יודע, לא יודע, לא יודע, אולי 10 סנטים נשאר לה בגוף בלי קעקועים. אומרת לי, הרב, איפה אני, מה אני, אני כולי מקועקעת. כולי מקועקעת, כולי קעקועים. אין, אני כולי קעקועים, אני מה זה, זה, כדי לחזור בשובה אני צריכה להישרף, כל הגוף, שיהיה לי קביעה, זה, לא יודע. אומר לה, תקשיבי, טוב, מה קרה, מה זה קעקועים? זה כלום לעד מעשים שעשו האימהות הקדושות שחזרו בתשובה אצלנו. עשית ככה וככה? לא. אז את רואה, זה צדיקת. אמרתי, אבל הרב, עשיתי ככה, אמרתי לה, וככה וככה עשית? לא, את זה לא. אמרתי לה, אז את רואה, זה צדיקת. מה, הרב, ככה, מה זה ככה? תקשיבי טוב, אני אומר לך, את, אם תחזרי בתשובה? פי, ואיזה זה? ואיזה, ואיזה, מה זה זה? פתאום אתה רואה אחרי שנה, לא מרימה את העיניים. הולכת בקיץ עם גולף. למה בגלל הגעגועים? מה זה, אומרת לי, עדיף להישרף שיהיה לי חם מאשר שירו, זה אני, של השם, אני. מה קרה? אתה האמנת בי. אתה האמנת בי. אתה הערת לי את הפנים לתורה. פתחת לי דרך. אתה האמנת שגם אני יכולה. לפעמים אני רואה הורים לילדים, אף פעם לא, יש לי איזה בחור שאני מאוד אוהב. בן 30 עוד מעט. פעמיים בחיים אולי אבא שלו חייך אליו. פעמיים בחיים אולי אמר לו מילה טובה. בחיים לא אמר לו מילה טובה. הילד הזה כל הזמן בוכה לי. אומר לי הרב, מה אני לא עושה? אין מילה טובה. מה אני לא עושה? אין תודה. יבוא זר יעשה כלום, יגידו אין, תודה, תודה. אומר, אני אעשה לו הכל, מילה אחת טובה אולי יגיד לי. אין, אף פעם. אומר, אני ככה אני גדלתי. לא, מילה אחת טובה, הרב, מילה אחת. כל הזמן פרצוף בעסם, כמו זמוני. יוצא החוצה, מחייך לשכנים. בא, נכנס הביתה לילדים, אה? פינג, אמסטף. אומר לי, הרב, בחיים לא חייך לי, לא חייך לי. ותראה מה התוצאות היום. אבא שלו, מה שמבקש ממנו, אומר, אני עושה כי אני חייב, אני לא עושה את זה באהבה. לא מגיע לו. לא מגיע לו, אני עושה את זה כי אני חייב לו. זה לא בנאדם שאני יכול להגיד לך, הוא נתן לי מוסר, הוא חינך אותי, הוא גידל אותי, נתן לי אהבה, אני מחובר אליו. לא, אני לא מחובר, אני מנותק ממנו. למה? לא העיר לי פנים אף פעם. אבא נורמלי, תמיד נותן לבן שלו הרגשה שאתה מספר אחד. יש אמהות, יש אמהות לא עלינו, אני אומר לכם את זה, אולי זה לא חלק מהשיעור, אולי זה רק קשור ככה על הדרך, אבל יש אמהות איך הם ישלמו בילדים שלהם, אני לא מקנה בהם. אני לא מקנה בהם, באמהות האלה. שהם ישלמו בילדים שלהם צער מאוד גדול מהילדים שלהם. והילדים שלהם יצערו אותם צער מאוד גדול, אני אומר לכם. והם יצטערו מהילדים שלהם צער מאוד גדול, תקשיבו טוב. רק מדבר אחד. כל פעם היא עושה פרצוף לילדים של אני כועסת. כל הזמן אני אומר את הילדים, תראו את השכנים, תראו את הבן של, תראו את הבן של, תראו איך הבן של, תראו איך הבן של, תראו את האחיין של, תראו את האחיין, תראו את הבן, תראו את הבן דוד. אף פעם לא מבסוטה מהילדים שלה. תדעו לכם, הילדים האלה יצאו ילדים מסכנים ומתוסכלים. הילדים הכי מסכנים שיש בכדור. אין יותר מסכן מילד שמשווים אותו לילד אחר. למה? אתה נותן לו להרגיש פחות. אתה נותן לו להרגיש לא טוב, לא מספיק. אתה נותן לו להרגיש כל מה שאני לא אעשה, תמיד יהיו יותר טובים ממני. איזה ילד גודל מסכן, ומי שסובל בסוף זה האמא מהמסכן הזה. שהוא לא שוכח לה את המשפט הזה. תראו את הבנים של, תראו איך הם, למה אתם לא כאלה? למה אתם לא? למה הם כן? לא זכיתי. השם, לא זכית? כמה אנשים בוכים שאין להם ילדים, ואת אומרת לא זכית?
אני אין יום, קדוש ברוך הוא זיכה אותי, אין יום שאני אומר לילדים שלי, שילדים כמוני אין בכל העולם. אין. אין, הבן שלי, ילד בן 16, עוד מעט, מה אתה לא מבקש, אתה עוד לא מספיק להגיד, אה, הוא כבר יצא עשה. הבת שלי, ילדה בת 17, עוד מעט, בן פורט עליהם, בן פורט יוסף, טבחית. הילדה שלי הקטנה, ילדה בת 7, קונדיטורית, כל היום עושה עוגיות ועוגות בתנור. ומאז הקורונה, עוד שנייה נשרף הבית. כל היום עוגיות, כל היום, מה קרה לך? אני אם לא נדרתי נדר, לא לאכול את השטויות האלה, אני הייתי היום 450 קילו לפני מעם. יש לי בן קטן, איך שהיום אמא שלי הייתה אצלי, איך שאמא שלי אמרה לו, אבא קצת כואבות לו רגליים, לא עבר שתי שניות, הוא רץ אליי, עשה לי מסע של חצי שעה, הרדים אותי צהריים שעה לפני שבאתי לשיעור. אבל למה? תמיד אני אומר להם, אין כמוכם בעולם. הילד הכי רחמן זה אתה, הילד הכי נאמן זה אתה, הילדה הכי יפה זו את, הילדה הכי טובה זו את, הילדה הכי מושמעת זו את, הילדה הכי מחונכת זו את, הכי צדיקה זו את, הכי צנועה זו את, הכי צנוע זו אתה, הכי צדיק זו אתה. מה קורה? הוא מבין שהוא כזה. אבל אמא שאומרת לבן שלה, לא זכיתי, תראה את השכן שלנו, לא קיבל גרם ממה שקיבלת מאמא שלך. והכל הוא איך הוא זה, ואתה, מה? הרגה את הילד. למה? נתנה לו פנים של רעות. פנים רעות. אתם יודעים, יש סרט שהיינו ילדים, זה נקרא יפה והחיה. זוכרים את היפה והחיה? הוא היה חיה והיא הייתה היפה. אני בתור ילד קטן תמיד אומר את זה, תמיד זוכר את זה. למה אנחנו בתור צופים אהבנו את החיה הזו? כי למרות שהוא היה חיה, הייתה לו פנימיות יפה. ומי תאהבה בו? היפה. במי בחיה? למה? כי מפה אתה לומד שאפשר להתאהב בבן אדם שהוא לא הכי יפה. מתי? מתי שהפנימיות שלו יפה. תאירו פנים. להורים, לילדים, לאנשים בחוץ. לפעמים לא צריך שיעור תורה כדי לחזק או להחזיר בתשובה מישהו. אמרתי את זה בשיעור באשדוד שלשום. לפעמים צריך רק להראות פנים יפות עם כיפה. יש לך כיפה על הראש ואתה עושה איזה חסד, אתה עוזר לאנשים, אומרים, וואה, איזה יפה הכיפה עליו. איזה יפה איש כזה. כל התורה, משפחה יקרה, כל התורה זה להיות בן אדם. כל התורה זה תהיה בן אדם. תמיד תעשה פרצוף מחייך. יהיה לך שפע. נכון, אצלכם בטלפון יש את הסמיילי הזה, נכון, סמיילי? נכון, איך הסמיילי הולך ככה, נכון? סמיילי זה ככה, נכון? אם עכשיו אני שופך לפה עכשיו נגיד שקלים או מים לכוס שהיא נראית ככה, זה יישמר בפנים? יישמר? אמת? למה? יש סמיילי. ואם נעשה סמיילי עצוב, איך עושים סמיילי עצוב? ככה. ואם אני אשפוך לעכשיו שקלים ומים לפה, מה יקרה? ישפך הצידה. תחייך? שפע. תחייך? תקבל דברים טובים. תחייך? תישמר. חייך? תחסוך דבר... תחסוך... תחייך. אבל כל היום ככה... כל היום הוא ככה... אתה שאתה לא רואה אותו, עצוב. מסכן, אמר לי איזה גבר, שלומי? נכנס הביתה, כל הזמן אשתו מברוסית, כל הזמן עצובה. כל הזמן, אף פעם לא מחייכת. נכנס הביתה, איך שהוא בא אליה, מה נשמע? מה קרה? זה למה את ככה? כלום. אבל מה זה? לא משנה, לילה טוב. מה זה, מסכן, אחד כזה, זה שהוא חי צריך לקרוא עליו קדיש. התגדל והתקדש, שמר רבה. כן, צריך להדליק נר לעילוי נשמתו. מסכן. למה? איפה? איזה סיטואציה הוא לא תופס אותה? כל הזמן היא לא מבסוטית. כל הזמן לא מחייכת. עד שבאה השכנה. איך שבאה השכנה? אוי, מה קורה? איזה כיף! שאו, למה לא באת מזה? איזה מטורקה? מה קורה זה? פתאום את בעלה, מה קרה? מה קורה? מה קרה? השכנה הזה... זה...
אתה יודע, גבר בא הביתה, לא משנה מה שלו הבית, אשתו מחייכת, חיוך. חיוך, מחייכת, חייכת לו. מה, כפרה, חכיתי שתבוא, חיים שלי, בא לך משהו, זה, כפרה עליך, איך אני... אתה בא, פתאום נהיה לי חגיגה. גבר כזה, חכה לבוא הביתה. אבל שהוא בא הביתה ואשתו ככה... עכשיו לא שהיא שנה, נוחרת. ככה, אבל מה עשיתי לך? עשית לי מספיק בחיים. אבל עכשיו אני בסדר. עכשיו אתה בסדר, אבל שכחת מה היית. אבל הייתי! אני לא שוכחת לך. שם ייקח אותך. ממני, לפחות ממני, אני יודע. איך אפשר, מיקי? כל פעם שאתה מסתכל עליה, הפרצוף שלה, אצלנו אומרים חילט, ככה, איזה. אין חיוך. עכשיו יכולה להיות האישה הכי יפה בעולם. מה זה מספר? מה זה? זה בכל העולם אין יצירה כמוה. אבל שהפרצוף שלה, כן, מי צריך אותך? מי צריך? אני בא הביתה, אני רואה פרצוף של קרמיקה שבורה. זה צריך אותך. עכשיו אחמד הייתי באוטו חיוך, היה לו שתי שיניים חמודות, חייך לי אחמד. אני, הלו אחמד, תחזור! ישו, וואלה, לא, בא לי חיוך, איזה... אי אפשר, חיוך, חייך! יש נהן, אין לך, אני רופא מור אנשים, בטבע שלהם, לא משנה מה עובר. הוא יכול לראות לך את הכאב שלו, וזה יכול, אבל מה? ה-99% שלו זה מחייך. כל הזמן חייך. כזה, מבסוט, כזה יש לו פנים חייכות. יוצא, מבסוט. מהכל הוא מבסוט. למה? כי הוא מחייך מהכל. מאיר פנים. דעו לכם, זה א' ב' של החיים, להאיר פנים. מאיר פנים. ככה מביאים רבותינו. אומר רבי יונתן אייבשיץ, המאיר פנים לבני אדם, קרוי על שמו של אדם, שהוא יצירת כפיו של הקדוש ברוך הוא. שאתה מאיר פנים לאנשים, ראוי שיקראו לך בן אדם. למה? כי אתה בן האדם הראשון. ומי האדם הראשון? הקדוש ברוך הוא יצר אותו. אתה יצירה של הקדוש ברוך הוא. יש בזה עומק להיכנס, אבל בפשט להבין, אם אתה מאיר פנים, אם אתה מחייך לאנשים, אשריך שהקדוש ברוך הוא יצר אותך. תאיר פה, תחייך. מתי שאתה לא זה, או כזה, מה בעורס? תן את זה, תמיד רע לו. תמיד תחפש רע, תמיד לא טוב, זה תמיד. תמיד כזה, פרצוף זיפט כזה, תמיד מזלזל בכולם, בז לכולם. כזה עושה כזה, פרצוף כזה. זה תמיד כזה. הבאות פניו של האדם, הם הפנימיות של האדם. למה זה נקרא הבאת פנים? כי הוא מביא את הבפנים שלו. הוא מראה לך מי הוא. זהו. אשתו של דוד המלך, מיכל בת שאול. ראתה אותו רוקד מבסוט, מה אמרה לו? משוגע שכמוך, טמבל, נהיית לי ברסלב? רוקד על מסעיות, על הרועד, טמבל. אומרת הגמרא, מה עשה דוד ששמע טמבל על החיוך שלו? המשיך לחייך ולרקוד לה. התחיל לחייך, אמר לה? ואומר, רבי צדוק הכהן אומר, בשעה שמיכל בת שאול, דיברה כמו שדיברה על דוד, מה עשה דוד? המשיך וחייך לה! העיר לה פנים! זכה בזה שהעיר לו הקדוש ברוך הוא פנים. ומה היא זכתה? שלא נולדו לה בנים. המדרש אומר, היו לה בנים ומתו, ויש אומרים שלא נולדו לה בנים בכלל. כל הזמן את רואה מישהו מחייך, מה הוא מחייך? מה מפגר? מה כזה? לא אוהבת לראות אנשים מבסוטים. מה אתה מבסוט? תמחוק את החיוך שלך. כל הזמן כזה. איזה תרגש, אתה מרגיש שאתה מתחתן עם הנכון בבין החלויות יש את החזרזיר הזה? איך קוראים לו? זה מר חזיר? זה מר חזיר.
כל הזמן, היא כמו איזה חזיק, כל הזמן, כל הזמן, בן, בן. תחייך, תאיר פנים. ומי שלא מאיר פנים, כנראה שיש לו עז פנים. ועז פנים לאן? לגיהנום. יש לו עזות פנים, כל הזמן. צבני, כל הזמן, אתה יודע, לפעמים אתה רואה אנשים, נכנסים למסעדה, אתה רואה אותו ככה מתוח כזה, אתה יודע, כזה, ככה, דרוך. אתה יודע כזה, אתה רואה דבר כזה, אתה אומר, לא נעים לך להסתכל עליו אפילו, מה? אחד כזה בוא יגיד לך עכשיו דבר תורה, יגיד לך, שמעת מה כתוב בפרשת וזה, ושמעת? ראית משה רבנו, באמא שלי, אני... אתה שומע אותו מדבר על תורה, בא לך למות. זה כמו כלב יגיד פסוק. לפעמים אתה רואה בן אדם, אולי הוא לא, זה הוא פנים כאלה חמודות כזה, חולצה לבנה, פשוטה כזה, לא יודע, אולי קצת דורי כזה, נכנס כזה. הוא בא אומר לך, צדיק, אתה צריך עזרה? אני אעזור לך? להביא לך את זה? שלא תקום? להביא... פתאום אתה מתאהב בו, הוא כלום. אבל הרעת פנים שלו זה הכל. אתה עיר פנים. המאיר פנים הקדוש ברוך הוא מאיר פניו. אל תקריא פניו, אלא תקריא פנימיותיו. תאיר לכולם, הקדוש ברוך הוא יוציא לך אור מבפנים. גם תעבור חושך, עובר חושך. הקדוש ברוך הוא יאיר לך. יהיה לך פרוז'קטורים. איך? נשלח לך אנשים טובים, נשלח לך אנשים שאוהבים אותך, אני אשלח לך חיוכים מאנשים, נשלח לך אס-אמסים יפים, אני אשלח לך אנשים שכותבים לך שאני אוהב אותך, אתה כמו אבא בשבילי. גם אם אתה עובר חושך, תאיר פנים. למה? כדי שאני אעיר לך את הבפנים שלך. אבל אתה אל תחשיך לאנשים. אל תחשיך. עשה פנים יפות. יש לך כיפה? ההפך. יש לך כיסוי על הראש, תאירי פנים. תמיד, תמיד, תעשי קידוש השם. איפה לא היית? ראית חיילים, חיילות, ראית זקן, צריך עזרה. תעביר. יש מצוות שעושים כדי שאחרים יראו. כמו? זקן עובר מעבר חצייה, תעצור את האוטו, שים וינקרים, צא, תעביר אותו כביש. כל מי שעמד שם וראה אותך עושה את זה, יגיד, אשרי האדם הזה שכיפה על ראשו. לא צריך לדבר דברי תורה. זה הארת פנים. אבל לפעמים אתה רואה אישה עומדת בקופה ועוקפים אותה. זאת שיקפו אותה עם כיסוי. זאת שהיא עקפה, מבוגרת, טרללללה, לוקחת כדורים נפשיים, מסכנה. כן, לוקחת כדורים להרגעת הגן הכעסי שלה, יש לה התפרצויות מסכנה. והיא לא מאה בראש שעקפה אותה, רואים עליה שהיא לא 50 אפילו, היא בקושי 10%. עכשיו, זאת עם הכיסוי, במקום להגיד לה כלום, או שאם כבר היא צריכה להגיד לה, אז תגיד לה, למרות שעקפת אותי נגיד, באהבה, קחי, לפניי, אל תגידי לה, תאירי פנים. אם היא תגיד לך משהו, אז תגיבי לה יפה, תגיד לה, הכל בסדר, אתה שלך, לא שלי. ואם הקופאית יושבת ורואה את זה, איך את לא מגיבה לה? את לא צריכה לדבר, את לא צריכה לשכנע אותה. מה את עושה עם הכיסוי? הארת פנים, לא התנהגת לא יפה. התנהגת יפה, שתקת, חייכת, מחלת. מה עשית? הארת פנים לאנשים. תגיד הקופאית, האשרי הזאת שהכיסוי על ראשה. תראה, עקפו אותה, חיכתה פה כבר 3 תורות. זאת היא החוצפנית ועברה אותה, לא אומרת מילה. פש, איזה יפה לה הכיסוי. בא לי גם כזה. למה? פנים, פנים יפות. אתה יכול לבד, אדם 30 שנה לא שמע דברי תורה, הוא גם לא ישמע דברי תורה. אתה יצא את התחנה הדלק, סגור. הכניסה לתחנה איננה מותרת בלי כיסוי. אם אין לך כיסוי על הפנים, כדי שלא יראו את החיוך, אל תיכנס. בן אדם מסכן רצה לקנות לעצמו שתייה, אין, לא יכול להיכנס. למה? גם בזמן הזה מסכן, גם אין לו כיסוי, וגם עשו שם ניקיון בפנים. אתה אומר לו, צדיק, מה חיפשת שם? לא, זה בסדר, אני רק מסתדר. לא, אבל מה היית צריך, אולי אני אעזור, אולי יש לי באוטו. לא, אני בכל, סך הכל רציתי לקחת את עצמי איזה כוס שתייה. אתה לא מאמין, אני עצרתי פה רק בשביל לתדלק, אבל תחנה קודמת שהייתי, נכנסתי, הייתה לי, הייתי צמא, אז לרוויה, לקחתי, קניתי מים וקניתי שישייה. מוציא מביא לו 2 בקבוקים קרים. מסתכל עליך, אומר לך, מה זה הבם הזה? עכשיו, הוא בכלל יש לו על האוטו מדבקה של קיבוץ. הוא לא יודע מה זה תורה. הוא בית כנסת בקושי רע. מה עשית לו? גרמת לו להרר תשובה.
גרמת לו להבין, בוינה, החבר שלי מערוץ 13, משהו מוכר לחרדים, זה לא כולם חיידקים כאלה, יש גם נורמלים מהם. למה? ירת לו פנים. הבאת לו שתי בקבוקי מים ב-4 שקל. זהו. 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 זהו, פשוט. חוכמת אדם, תאיר פניו כתוב. מי הוא החכם? מי שהפנים שלו מאירות. תראה מה כתוב, חוכמת אדם, תאיר פניו. מרוב חוכמה יש לו פנים מוארות. אומר הבעל שם טוב, חוכמת אדם, תאיר פניו. מתי אתה נחשב חכם? מתי שפניך מוארות לבני אדם. זה אומר הבעל שם טוב. זה חכם, לא, אני איש הייטק, אני עשיתי איזה אקזיט. נשמה, אתה יודע מי חכם? מי שהפנים שלו מוארות לאנשים. אתה מאיר לאנשים פנים? אתה חכם. חוכמת אדם, תאיר פנה. זהו, זה התורה. זה התורה. זה התורה, אילן. אין משהו אחר. אם יחרו לכם תורה אחרת, אם יחרו לכם, שקרנים. מה שהקראתי לכם זה לא רונן קרא לכם, זה הקראתי לכם מהכתובים. אני רק לקחתי, העתקתי, מעתיק מרבנים, מדביק, מוציא. זה. עיניים טובות, לב טוב. אם יש מחלה בגוף, איפה, מה האיבר הראשון שרואים את המחלה בגוף? מה האיבר הראשון מהר? למה? תוכיח לי. עכשיו יש לאדם צהבת, איפה רואים את הצהבת? באיזה איבר ראשון? עיניים. אדם בכה עצוב, איפה רואים את זה? עיניים. מחייך, מבסוט, איפה רואים את זה? עיניים. יש לו חום גבוה, איפה רואים את זה? עיניים. העיניים מוכרות מי אתה. תן עיניים טובות, תן עיניים טובות. יהיה לך עיניים טובות, גם אם תגיד דברים קשים יקבלו ממך. למה? יש לך עיניים טובות. יש לך פנים טובות. אומר הרמב״ם הקדוש, בהלכות תוכחה, שאי אפשר לקבל תוכחה מאדם שאתה לא אוהב. ואיך אתה אוהב את הבן אדם? בגלל שיש לו עיניים טובות. אם יש לו פנים טובות, עיניים טובות, הוא איש טוב, מעשים טובים, גם אם יגיד לך דברים קשים, אתה תקבל. למה? כי אתה אוהב אותו. ובזכות מה אתה אוהב אותו? כי הוא איש טוב, מעשיו טובים. מה המעשים הטובים? הפנים טובות. מה זה הפנים טובות? עיניים טובות, רואה טוב. מי האיש החפץ חיים? אוהב ימים, אוהב ימים, לראות טוב. מי אוהב ימים? מי חפץ חיים? מי שרואה טוב. מי שהראייה שלו, עיניים טובות. תאיר פנים. מה עושה הגמרא? הגמרא אומרת על אברהם אבינו, מה עשה אברהם שראה שלוש ערבים? חייך! בואו, אתם בדרך, אתם צריכים לאכול, בואו, רגע, אל תכנסו! שרה, השנייה, תכיני לי גיגית מים, טוב, תביא גם מגבת, טוב, והרבה סבון, טוב, חכה, מוחמד, בוא, תביא את הרגליים, אחמד, בוא, עבד, בוא! שטף להם רגליים, ניקה להם את הרגליים, ניגב להם, תכנסו. בואו, כנסו. אומרת הגמרא, לא ידע אברהם ששלושה מלאכים הם. חשב שלושה ערבים, מה עשה להם? העיר להם פנים. ולכן אומר הקדוש ברוך הוא, אברהם, אוהבי. זה האהוב שלי, מאיר פנים לכולם. זה יהיה אהב של כל האומה היהודית. אחד שאפילו רואה גוי, מאיר לו פנים. על אחד כמה חמה אתה רואה יהודי, אתה עושה לו פנים חמוצות. את רואה את בעליך, את עם פרצוף... כל הזמן אשתך באה אומרת לך, בוא, זה וזה, ואתה כזה, לא בא לי, לא בא לי, לא בא לי. אבל בוא, לא רוצה. למה? לא בא לי, לא בא לי. קשר לב, חבר, יש משחק. אני בא, אני בא. איפה אני בא? הכנת שם? יש קורונה? יש וירוס קורונה, בוא. תאיר פנים. זה השיעור שלנו פה היום, בחולון, אצל המשפחה הקדושה הזו. תאירו פנים. ודאי לי שאם השיעור הזה היה בנושא הזה, ודאי לי שרובכם ככולכם כאלה פה. תאירו פנים. אני מודה לכם על השיעור. תודה שבאות.
אני מודה לכם שהקשבתם לי. אני מקווה שהשיעור הזה יאיר לכולנו פנים. והלוואי שאחרי השיעור הזה נאיר פנים. אני מודה לנשים שישבו כאן, לגברים שישבו ככה מולי פה. אני מודה לבן פורת יוסף, לאווירה המחממת בקדושה ובתארה שהייתה פה. למילים שהקדוש ברוך הוא זיכה אותי להוציא פה. ולפנים שאני מקווה שהערנו פנים פה אחד לשני. אני, הערתם לי פנים, אני בטוח. מקווה שגם אתם קיבלתם מני פנים ככה מהירות בעזרת השם. אז אני מודה לכולם, לכל המשפחה, שכל הערב הזה יהיה ל... משפחת יצחקוב. משפחת יצחקוב. משפחת שלום. ו... שיהיה להצלחה של כל בני הבית, ושומעי השיעור פה בבית, ובבית שעכשיו צופים בנו בלייב בשידור חי. אני מודה לכם על התרומה הנדיבה, והעוזרת והמסייעת, כדי שנביא לפה את כל המערך שלנו. יש פה את אילן שלנו, יש פה את בוחור שלנו, זה בוחרי אוריגינל, שתבח שמו. יש לנו פה את מיקי, מי שעושה את הקליפים של הארגון שלנו. יש פה את שלומי של הלייב, שבאמת, באמת, בן פורת יוסף, בן פורת, עלי עין, באמת, בן פורת, בן פורת, ערב ערב, שעות לפני כל שיעור, מכין אותו, מסדר אותו, שעות לפני כל שיעור. יושב פה מול שלושה מסכים בכפולות של אינסטגרם, יוטיוב, פייסבוק, מגיב, עושה, עורך במקום, אחרי זה עוד מסירות נפש אדירה. שלומי תמיד היה האהוב שלי, לא פחות משתי אחים שיש לי, יד ימיני, האיש שאני איתו מ-0 עד 120, האיש, אולי זה המקום להגיד שקשה להאמין בבני אדם היום, אנשים פוגעים בך ודווקא הכי קרובים, אנשים חסרי נאמנות דווקא הכי קרובים. אבל אני יכול להגיד באמת על שלומי פה במצלמות, בלייב, בלי להוריד בעריכה. בכל ביתי נאמנו. האיש הזה, איש, אגדה, נאמן לי. ברוך השם, זכיתי, נאמן לי. וכמו שלומי, ברוך השם מסביבי יש לא מעט כאלה. אומנם שנים בודדות, אבל נאמנים לי בכל בקשה, בכל בן פורת יוסף. באמת, אני לא מתבייש אף פעם להגיד. לא הרבה כאלה. אבל אלה שסביבי, ברוך השם, איך אמר לי שלומי, המזל שלנו, שאלה שסביבנו, הם נאמנים לנו. וכמה חשוב שמי שסביבך יהיה אולי לא הכי צדיק וקדוש, אבל שיהיה נאמן. וזה שהוא נאמן, הוא הכי צדיק וקדוש. כי נאמנות זה א' ב' של קדושה ותארה. להיות נאמן. זה שמעליי, הקפטן שלנו ברק, איש אחי, זה נאמן. אלה שאיתנו, אלה שסביבנו, אני הכי קטן, אני עובד אצלם. אני בא לפה לעבוד אצלם. הם אומרים לי, לאן לבוא, אני בא. השתבח שמו. אני עובד, הם יודעים. אני עובד אצלם. הם אומרים לי, איפה לבוא, אני בא. יש שיעור, אני יוצא. אין שיעור, אני בוכה. השתבח שמו, לאן. אני מודה לכל משפחת יצחק, כל מי שסייע, שכל המערך הגדול הזה פה, יהיה, יתקיים, ונעביר עוד שיעור למען לזכות את עם ישראל ולהגדיל תורה ולהדירה בארץ ובעולם, מעתה ועד עולם, אמן ואמן. מי שרוצה להזמין שיעורים, אם אני לא טועה, תודה רבה, תודה רבה. תודה רבה, רבה, רבה. אני מקווה שהתחזקנו מהשיעור. איך היה השיעור, בסדר? כן? אני כבר רואה פנים מוארות. יש דבר, מה זה? זה שמש, יש דבר שמו. גם ברוסית. אני יש לי עוד עכשיו, עדת מה, נפסיק את השידור, נגיד איזה משפט יפה ברוסית לאלה פה שרוצים לשמוע ברוסית, בסדר, אבל זה לא מול המצלמות. נעיר להם את הפנים, רגע, עוד מעט. אז אני מודה לכל מי שצפה בנו, בעזרת השם. מי שרוצה להזמין את השיעורים 050-63-22-263, ולהודות לכל הקהל שצופה בנו, מפיץ את הכישורים, רואה את השיעורים, מתחזק ומתקרב לאלוקים, כי זה המטרה. להיות טובים יותר אחד כלפי השני. להיות בני אדם טובים אחד עם השני. ולהיות נאמנים גם אחד כלפי השני וגם למי שאמר והיה עולם. הקדוש ברוך הוא, שאנחנו כולנו כלי ביד היוצר. אז קהל קדוש, אני מודה לכם. כל הברכות יחולו עליכם, ועל כל בני הבית פה. שכל אשר תעשו קדושה ותארה תצליחו, אמן ואמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל.
ולפיכך הרבה להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר קדיש.